אני גיטרה, הרוח מנגן עליי בחילופי עונות. היינו פה חיים יפים עם פנחס היקר הזל שלי שאיננו, אבל הייתה לנו חיים יפים. גידלנו פה שלושה ילדים מאוד חמודים, מאוד מקסימים, מאוד מעריכים את מה שעשינו בחיים עד היום. פעלנו כל אורך השנים שהשואה ייושם וישמע ולא ישכח. הרי אנחנו עשינו 11 שנה תערוכות אלפי תמונות על השואה ברחוב חניתה. אז לי יש חלום ליישם, לטייל שם ולהוכיח שכן זה היה מאוד מעניין. אנחנו נמצאים ברחוב חניתה 40, שזאת הייתה שיקום של פנחס, ממלכה שלנו. עבדנו פה 11 שנה והיינו עורכים תערוכות על השואה, שכל ילדי בית ספר מאזור נווה שנן היו יושבים מסביב על המדרכות ומחכים להגיע כדי שפנחס יספר את קורות חייו. ומפה היו מאות תמונות בשני הצדדים על המדרכה, תמיד ביום השואה. היינו עושים את התערוכות, בערב היה הדלקת משואות, היו מגיעים הורים שכולים ומדליקים את המשואה, כל אחת, וחזן היה, וכמובן נציגות של עיריית חיפה, של כל מיני מקומות. היה טקס מרשים תמיד, היה מאוד מכובד, ואז כולם הלכו והסתכלו על מאות התמונות, כשילדים יושבים על המדרכות ומחכים, ופנחס עומד תמיד ביניהם ומספר. ומשתף את הילדים ותמיד אומר לתת של יזכרו ולא ישכחו. וכולם עד היום פוגשים אותי, אפילו קצינים, ואומרים, אנחנו את זה לא שכחנו. כי זה דבר שלא הרבה עשו בארץ. אני בתור מורה להיסטוריה במשך שנים רבות, רואה בייעוד שהם קבעו להם לחיים שלהם, משימת על. וזה הדבר של ההנחלה של עניין זיכרון השואה, שאסור לנו לשכוח. ואת כל החיים שלהם, הם הקדישו לנושא הזה. כל אדם שהיה עובר בחוב חניתה, היה רואה את הדברים האלה. אי אפשר היה להתעלם מזה. כל אדם שעבר כאן היה עומד ומסתכל. פעמיים בשנה אני נוסעת עם אמא, עם סבתא איבי, לגרמניה. וכל פעם שאני חוזרת, אני חוזרת כל כך מלאת רשמים, ואני מספרת, ובתיה אומרת לי, אמא, אי אפשר להשאיר את זה כך. חייבים לעשות סרט על סבתא, כי זה מדהים מה שהיא עושה. ואז אמרנו, אוקיי, למי מתקשרים? אמרה אמא, יש רק אולפן אחד. אולפן מקצועי, אמין, ששווה לעשות איתם. אז אמציה, תודה רבה, ותדעו לכם, אחרי כל גבר מצליח, יש אישה מצליחה. נעמי מדהימה, מקסימה. תודה שהייתה לנו הזדמנות להכיר אתכם. תודה על הזכות, תודה לכולכם.